בוקר טוב לכולם. הזכרת לי נשכחות, אין לי ספק שיש הרבה אנשים שמעדיפים שאני אמשיך להיות מהנדס מים ולא בפוליטיקה, אבל מה לעשות, כנראה הגורל קצת איכשהו שיחק את זה אחרת. האמת שניסיתי ככה לחשוב על מה אני היום מדבר, אתם יודעים, במירוץ נגד הזמן שנקרא בחירות, קשה מאוד למצוא זמן ולהכין נאומים ומסר ברור לכנס מן הסוג הזה, אבל ניסיתי משהו באמת להתייחס קצת יותר בצורה יותר רצינית מאשר לסתם כנס בחירות. תראו, אנחנו חייבים לחשוב ולהחליט לעצמנו מה הבעיה מספר אחת של העולם, וגם שלנו כמובן. ויש הרבה גרסאות, גם על התשובה, גם על השאלה הפשוטה, אם אני אשאל כל אחד פה בעולם, אבל בטח ובטח מחוץ לעולם, מה לדעתך הבעיה מספר אחת, אנחנו נמצא הרבה מאוד תשובות. יש יגידו שבעיית אבולה וכל מיני מחלות זיהומיות, ויגידו כאלו שגרעין האיראני, ויהיו כאלו שיגידו הבעיה הפלסטינית, ויהיו כאלו שיגידו מלחמה קרה מתחדשת בין רוסיה לארצות הברית, ואולי גם יהיו כאלו שיגידו ההתחממות הגלובלית זאת הבעיה המרכזית. אני חושב שהאתגר האמיתי ובעיה הגדולה של העולם זה טרור. טרור מודרני, טרור מבפנים, טרור מבחוץ. ואפשר להתווכח האם זה נכון. מה יותר חשוב, התחממות או טרור? ולמה אני קובע שדווקא טרור זאת הבעיה מספר אחת של העולם? ואני אומר, גם אם זה לא נכון, זאת העובדה. כך העולם מקבל את המציאות שלנו, ואם אני אקח את ההתייחסות של דת הקהל, של התקשורת, של המאמצים הפיננסיים, הצבאיים, הדיפלומטיים, שאנחנו מקדישים לנושא טרור, זאת ללא ספק בעיה מספר אחת. אנחנו ראינו כמה תשומת לב תקשורתי וציבורי, כמה דת הקהל רגישה לכל צילום של דאעש עם אותם הוצאות להורג. אנחנו מסתכלים אירועי טרור בפריז או בקופנהגן, כמה נפח הם תופסים גם בתודעה ציבורית בדעת הקהל וגם בתקשורת. אפשר למדוד את זה בכמות האינצ'ים שאנחנו מקדישים, אנחנו האנושות, לנושא התחממות הגלובלית, וכמה אינצ'ים בפרינט יוצאים על נושא של הפיגועים בפריז או כל סיפורי דאעש או הוצאה להורג של אותם קופטים בלוב. אפשר למדוד את זה בזמן מסך, וכמו שאמרתי, אפשר את זה למדוד בתקציבים שאנחנו מקציבים לנושא הזה, פשוט בכסף, בדולרים, אפשר לספור את זה. לכן אם אני לוקח כל קריטריון אפשרי, גם אם זה לא נכון מבחינת העולם המודרני היום, הטרור זה האתגר מספר אחד. זה הצ'לנג'. וחשוב מאוד שאנחנו נתייחס לכך ונהיה מודעים לכך. הטרור גם השתנה. אם אנחנו מדברים על הטרור קלאסי של שנות ה-70 ושנות ה-80, כל הסיפורים של הבריגדות האדומות, של הבאדר מיינהוף, של הפעולה הישירה, זה באמת טרור קלאסי שלמעשה היום כבר פשוט לא קיים. הטרור היום השתנה. ואם פעם אנחנו דיברנו על הטרוריסטים כקבוצות אידיאולוגיות קטנות, שם עם אקדחים, עם המקסימום תתי מקלע, חוטפים אנשים, יורים, היום טרור קודם כל מקבל השראה. זה טרור כמעט, זה הרשת עולמית, לפעמים של הגופים המתחרים, לפעמים בעלי ברית, אבל זה גם מה שנותן השראה לטרור
בכל מדינה ומדינה. למעשה כל מה שאנחנו ראינו לאחרונה, גם בפריז, גם בדנמרק, זה או בהשראה או בהפעלה ישירה של הארגונים טרוריסטיים גלובליים, מה שלא היה אף פעם, אינטרנציונל של הטרור. והיום זה גם כמובן דאעש, וזה כמובן אל-קאידה, וזה כמובן כל הארגונים כמו בוקו חרם או אל-שבאב ורבים אחרים. אבל ברור שהיום יש ארגוני טרור חוצי גבולות, חוצי מדינות, והם גם למעשה או נותנים השראה או מפעילים באופן ישיר את הטרור מבפנים, בעיקר במדינות המערב וגם היום כבר גם במזרח אירופה או במרכז אירופה, כפי שראינו לא פעם במוסקו או במקומות אחרים או בדרום אמריקה. ולכן אנחנו צריכים להבין מה השתנה. מה השתנה בכל העולם? אם פעם דיברנו על ארגוני טרור כמשהו שאין לו גבולות, שאין לו טריטוריה, אין לו צבא, יש לו טרוריסטים בודדים חדורי אידיאולוגיה, היום זה בדיוק הפוך. היום ארגוני טרור קודם כל מנסים להשתלט על השטח ולשלוט בשטח. תסתכלו היום, אל-קאידה שולטת בכל דרום תימן. תסתכלו על המדינה האסלאמית, דאעש, שהיום תחת שליטה שלה שטח שהוא כפול וחצי ממדינת ישראל. אנחנו מדברים שהם שולטים 56,000 קילומטרים מרובעים, אולי קצת יותר, תלוי איך למדוד, אבל בכל מקרה השטח תחת שליטתה של אותה קבוצה או אותו ארגון זה פי 2.5 משטח של מדינת ישראל. אנחנו מדברים על בוקו חרם ששולט באזורים שלמים, וכמובן באל שבאב. יתרה מזאת, מה עוד השתנה? היום כל הארגונים האלו הם לא רק שולטים בשטח מוגדר. אגב, גם מתחת לאף שלנו, כשאנחנו מדברים, לא לשכוח כמובן לא את חמאס, לא את חיזבאללה, שהם הופכים גם מארגוני טרור למדינות טרור, לאישויות של טרור. אם אני לוקח את רצועת עזה, או אני לוקח את דרום לבנון, זה למעשה מדינת טרור או אישות טרוריסטית לחלוטין, כבר עם הסדר מדינתי, עם גביית מיסים והשכלה ושטיפת מוח וגיוס, גיוס חובה, וחיילים וגדודים וכל מה שתרצה, וביטחון פנים וריגול נגדי והכל, ומחלות סייבר. ולכן מה שאנחנו רואים היום זה כבר ניסיון של אותם ארגוני טרור להפוך למדינות טרור, וכמובן לקבל יכולות שמעולם לא היו לאחרים. אם אני לוקח ארגון טרור כמו חיזבאללה, שהוא ארגון טרור לא רק לפי שיפוט ישראלי, אם אני לוקח גם את לפי משפט האמריקאי או קנדי או אירופאי או בחלק ממדינות ערב, החיזבאללה זה ארגון טרור. הם מנסים לקבל יכולות שאין גם למדינות, לרוב מדינות חברות בברית נאטו, אין רבע טילים מה שיש היום לחיזבאללה, מה שעומד היום לרשות חיזבאללה. רוב חברות בברית נאטו, רוב המדינות מוכרות, מדינות עם מסורת, מדינות ותיקות עם הצבאות, אין להם רבע טילים ממה שיש לחיזבאללה. אנחנו רואים גם מאמץ כל הזמן לשדרג אותן יכולות צבאיות, כבר לא יכולות טרוריסטיות, יכולות צבאיות, לקבל נשק יותר מדויק, יותר קטלני, עם היכולת פגיעה כמעט בלתי מוגבלת ברדיוס של מאות קילומטרים. ולכן גם השלב הבא, צריך להבין גם השלב הבא, מה שברור שהיום כל ארגוני טרור ממה שהזכרתי, הכיוון העיקרי שלהם, המאמץ העיקרי, כבר לא רק להשיג את הטילים, אלא להשיג נשק לא קונבנציונלי, וקודם כל נשק כימי ונשק ביולוגי.
וגם אולי אותם סרטי אימה שראינו בהוליווד על הדרטי בומב, על הנשק גרעיני טקטי, זה עוד מעט מציאות שלנו, שאף אחד לא יתעלם מזה. אומרים לי, אתה כל הזמן כזה נותן מבט פסימי, מבט שחור. לא, אני נותן מבט ריאליסטי. אני מודע היטב לכל התופעות, לכל המגמות, כל מה שקורה, ושאף אחד לא ישלה את עצמו. ולכן זה הכיוונים, ולכן הטרור הופך לאתגר מספר אחד, גם של העולם וגם של מדינת ישראל. ומולנו היום ניצבים שני ארגוני טרור החזקים ביותר בעולם. או לפחות אחד מהם הוא ארגון טרור הכי חזק, חיזבאללה. צריך להבין שחיזבאללה מבחינת היכולת הצבאית שלו וסוגי הנשק וכמויות הנשק הוא הרבה יותר חזק מאל-קאידה, הוא הרבה יותר חזק מדאעש, הרבה יותר חזק מכל הארגונים האחרים ביחד. ואנחנו מנסים כל הזמן להתעלם מהבעיות. אנחנו מנסים להרוויח יום של שקט, אבל זה לא יעזור. כמה שאתה דוחה את הבעיה, אתה לא פותר אותה, היא רק מתגברת, היא רק מתבשלת ומתפוצצת בשלב יותר מאוחר, בעוצמה הרבה יותר גדולה. גם מה שאנחנו ראינו בעולם מבחינת המאמץ הבינלאומי, מבחינת הקואליציות הבינלאומיות, לאן הלכו כל המאמץ? לאן הלכו כל המאמצים? מה שראינו במאה ה-21, פעמיים קמו קואליציות עולמיות על מנת להתמודד עם אותה בעיה נקראת טרור. פעם אחת הקואליציה שהיא מבוססת בעיקר על כוחות נאטו באפגניסטן נגד טליבים, נגד טליבן, קואליציה שבאמת הייתה קואליציה יקרה, שנויה במחלוקת, ובסופו של דבר קואליציה שהצלחה שלה אפשר למדוד באופן חלקי ביותר, בסופו של דבר היא עזבה. מה שקורה היום באפגניסטן, אני לא הייתי ממליץ לאף אחד שם להתעמק, כי א', קשה מאוד להבנה, אבל ב', גם מבחינת המציאות שנוצרה בשטח והשלכות גם למדינות השכנות כמו פקיסטן או כמו רפובליקות סובייטיות לשעבר, יש שם דברים מרחיקי לכת. אבל ברור שזאת הייתה קואליציה גדולה שגם עלתה הרבה מאוד כסף למשלם המיסים בעולם המערבי וגם גבתה המון חיי אדם, ולכן דעת הקהל למעשה אילצה, הכריחה את הדרג המדיני למשוך את הכוחות החוצה. ואנחנו רואים עכשיו קואליציה שנייה, בינלאומית שנייה, דאעש. אותו דבר בהנהגת ארצות הברית. הקימו קואליציה שנייה, תוך זמן קצר, עוד פעם להילחם נגד טרור. זה מלחמה נגד טרור בצורה הכי ברורה. ועוד פעם, כי הניסיון הזה כל הזמן לנווט בין דת הקהל לצרכים ביטחוניים אמיתיים לא מאפשרת לנהל מדיניות ברורה ובהירה. ומי שרוצה למגר את התופעת דאעש צריך להבין שאי אפשר להסתפק רק במכות מן האוויר. אי אפשר רק בפעולות כירורגיות או פעולות מן האוויר להסתפק בזה ולחשוב שאפשר למגר את דאעש. ואני מאוד שמחתי שנשיא ארצות הברית הגיש בקשה לקונגרס ולסנאט וקיבל אישור להרחיב את הפעילות ולתת אפשרות לכוחות קרקע, יחידות קרקע של צבא ארצות הברית, להיכנס למבצעים, ומבצעים שהם לא תחומים, לא מוגבלים, לא לשטח ולא לטריטוריה מסוימת ולא בזמן, ואני חושב שזה הכיוון הנכון. וכשאני מדבר על כל ההשלכות, קודם כל במובן הרחב של הטרור, אז יש לזה הרבה השלכות. וכמובן, הדבר הראשון, אמרתי, זה מעוות לנו את הסדר היום, זה משנה את החשיבה שלנו,
וזה תופס קודם כל את הדאטה קל ואת התקשורת. ברור שעל המרקע קודם כל, תמיד כשיש פעולת טרור, זה קופץ, זה breaking news, וזה מעפיל על הכל. הדבר השני, יותר האפליקציות או השלכות של הדבר הזה, השלכות הן בהתנהגות שלנו יום-יום. אנחנו רואים איך התקציבים, איך אנחנו מגדילים. ראינו בצרפת שנמצאת במצב כלכלי לא פשוט, נאלצה באופן דרמטי כרגע להגדיל תקציב למאבק בטרור. אנחנו רואים איך זה משפיע על המרקם הפנימי של כל מדינה ומדינה, יחסי למשל יהודים ומוסלמים. אנחנו רואים את הנושא ההגירה שהיא מושפעת. אנחנו רואים תופעות פוליטיות שמתפתחות, כמו כמובן ההתנגדות לאסלאם, התנגדות למהגרים האסלאמיים או קריאות לעליית היהודים ממדינות מערב לכאן, הוויכוח בין ראשי מדינות, על עצם הקריאה של לאזרחים של מדינה אחרת, תעזבו ותבואו לכאן. יש לזה הרבה השלכות, גם על הנוף הפוליטי וגם הנוף החברתי של כל מדינה ומדינה. ולכן אם אני עוד פעם חוזר להתחלה, אם אנחנו רוצים להבין מהו האתגר הגדול של מאה ה-21, הוא טרור, הוא הפיכת טרור מקבוצות קטנות, תאים של הארגונים קטנטנים, לטרור מדינתי, כשארגוני טרור הופכים למדינות טרור. וזאת המציאות שאנחנו חייבים למנוע. חייבים למנוע מאותם ארגוני טרור להפוך למדינות טרור, כי השלכות זה משהו גם שלא ראינו באותם סרטי אימה שראינו רבים מהם מהוליווד, מתוצרת הוליווד בעיקר, זה הרבה יותר קטלני. ולמה זה קטלני? כי מה ההבדל בין ארגוני טרור למדינות, אפילו מדינות עוינות זו עוד זו? גם כשאנחנו לוקחים את השיא של מלחמה הקרה בין ברית המועצות דאז לארצות הברית, זה עדיין היו משטרים רציונליים. כל משטרים, המשטרים שהיו חברים בברית ורשה, זה היו משטרים רציונליים. הם לא הקדישו את המוות. הם לא הקדישו את המוות כערך עליון. ומה שקורה עם אותם ארגוני טרור שהם לא רציונליים. כל מה שהם מטיפים זה לג'יהאד, זה להיות שהידים, להתאבד, להרוג כמה שיותר חפים מפשע, ככה זה יותר טוב. זה צריך להבין, זה מהות של הטרור המודרני, שהם חיים בשביל למות והם גופים לא רציונליים. אני פעם פגשתי פה בירושלים את גריגורי יבלינסקי, פעם הוא היה אחד המנהיגים הליברליים ברוסיה, היה מתחרה של ילצין בבחירות לנשיאות, והוא היה גם מתווך בזמנו בין שלטונות רוסיה לאותם צ'צ'נים שתפסו את התיאטרון במוסקו ותפסו בני ערובה, והוא היה נכנס, יוצא. הוא סיפר לי סיפור מדהים, שכשהוא נכנס לאותו תיאטרון ואז מפקד של אותם הטרוריסטים הצ'צ'נים ניגש אליו, הצמיד לו קלצ'ניקוב לראש שלו ואמר לו, לא יעזור לכם שום דבר, אתם בסופו של דבר אנחנו ננצח ואנחנו נביס אתכם, כי אתם חיים בשביל לחיות ואנחנו חיים בשביל למות. ואני חושב שיש בזה באמת את תמצית הכל. והדבר הזה אנחנו חייבים להביס. אותו דבר כמו המשטר הנאצי, שזה לא היה משטר רציונלי, שזה היה מונע מכל מיני אידיאולוגיות, מתוך אידיאולוגיה מטורפת, תפיסות עולם מטורפות, והם היו מוכנים להחריב את כל העולם. אותו דבר אנחנו נתקלים היום בגרסה אחרת. ואני רק רוצה מזה, יש לי עוד 3 דקות, אז אני רק רוצה לחזור לדבר אחד קטן, להבין מה ההשלכות עבור מדינת ישראל, מה אנחנו כמדינה צריכים לעשות, מה אנחנו צריכים להשיג ומה, איזו דברים אנחנו חייבים ליישם במדיניות
היומיומית שלנו. גם פה אני חושב שיש פער עצום בין מה שאנחנו מטיפים למה שאנחנו עושים. והפער הזה הוא מאוד לא בריא. ואני אומר, גם יש פה תקשורת, אז אני אומר, גם כשאני פונה לתקשורת, אני אומר שתקשורת פה חוטה בצורה דרמטית, וכמובן גם מקבלי החלטות, כולל, כמובן אני לא יכול לפתור את עצמי, כי גם כשאני חבר וגם כשאני מצביע ואני נשאר במיעוט, עדיין האחריות גם חלה עליי. וכשאני רוצה לדבר על התקשורת, ואין דבר יותר פופולרי מלהטיח ביקורת בתקשורת, במיוחד בישראל, במיוחד בתקופת הבחירות, אני רוצה דווקא לנטרל את זה מהיבט של הטרור, אלא לתת רק דוגמה אחת ולא להרבות. בשני לפברואר, רמטכ"ל היוצא חילק אותות מופת לאותם חיילים שהשתתפו במבצע צוק איתן. האות הגבוה ביותר, אות המופת, קיבל סגן איתן פונד, שהוא רדף אחרי אותם רוצחים של הדר גולדין, שרדף אחרי רוצחיו של הדר גולדין, קפץ לתוך התעלה ובאמת גילה את כל אותה גבורה ומופת שאנחנו כל כך מדברים, אוהבים לדבר על זה. ובאותו ערב פתחתי חדשות לראות באמת מה קורה בחדשות בערוץ 1 ו-2 ו-10 וכל החדשות וכל ישראל. כל הסיפור הזה על הבחור הזה שהיה אמור להיות מודל לחיקוי, מודל באמת אות ומופת לכל הצעירים שלנו. אז כמובן כל החדשות נפתחו אייטם הראשון על הבקבוקים של שרה, והאייטם השני היה על עוד משהו שם, אני יודע, איזשהו ריאליטי שואו, מרוץ למיליון או מרוץ על בטיח ועוד משהו. ואחר כך נתנו איזושהי כתבה של דקה 26 שניות על אותו בחור, אותו סגן איתן פונד, שבאמת ראוי לכל הערכה וגיבור, והיה אמור להיות האייטם הגדול הראשון כשאנחנו מדברים על הדור הצעיר, לגדל את הדור הצעיר עם הערכים הנכונים. לכן אני פה אומר, גם תקשורת פה לא פתורה, כמה שאנחנו כפוליטיקאים לא אובייקטיביים ואוהבים להשתלח בתקשורת, אני אומר, גם על תקשורת יש הרבה פה מה לתקן ומה לעשות. ואיפה הבעיה המרכזית שלנו? תראו, אנחנו קודם כל יצרנו עבור כל ארגוני טרור, כל המחבלים שנלחמים מול מדינת ישראל, תקווה. במקום באמת לבנות פה קיר ברזל, ובמקום להגיד להם, אין לכם שום סיכוי ואנחנו נלחם, אנחנו כל הזמן מייצרים תקווה עבורם ומחזקים אותה. ואפשר להתחיל פה עוד פעם מכל אותם עסקאות המחבלים ששחררנו, וגם כמובן אפשר לראות מה ההשלכות של שחרור של שייח יאסין, ואחר כך כמובן כל העסקאות עם חיזבאללה, ואנחנו רואים את היום את סמיר קונטר, לא רק חוזר לסורו אלא ממשיך להילחם, ואנחנו רואים כל אותם מחבלים ששחררנו בעסקאות עם חמאס, וראים מה ההשלכות, ואנחנו רואים גם אותם מחבלים עם דם על הידיים שסתם שחררנו כמחווה בסוף שנת 2013, כולל אלו שהשתתפו בלינץ' ברמאללה, 78 מחבלים כמחווה עם דם על הידיים. ואני חושב שפה כשאנחנו הולכים פעם אחרי פעם לשחרר קבוצת מחבלים, לכל אחד מהם יש תקווה. הם לא פוחדים, הם יודעים שבסופו של דבר אנחנו ניכנע. כי כמובן הפופוליזם זה מה שמשתלט על כל מדינה מערבית, ויש דעת הקהל, והם מייצרים מודעות וקבוצות תמיכה, ותמיד יש אנשים טובים, ובסופו של דבר אנחנו נכנעים. ואם תסתכלו על אותם אלפי, אנחנו שחררנו כמה אלפים מחבלים בכמה עשורים האחרונים, מחבלים עם הפיגועים שאחראים על הפיגועים הכי נוראים, זה המסר, פשוט מסר לא נכון. זה המסר שמעודד טרור,
ומסר שמייצר ועוד ועוד מחבלים. אני ראיתי איך אנחנו לא הגבנו על הרג שני חיילים בארדו ופציעת שבעה חיילים, ואני חושב שגם פה המסר הוא לא נכון. מדינת ישראל לא יכולה לא להגיב על הרג חיילים ועל פציעתם של החיילים. ואני ראיתי איך הגיב מלך עבדאללה על הרצח או על השריפה של אותו טייס ירדני, איך הוא הגיב. ואני רואה איך כרגע המצרים מגיבים על ההוצאה לאורך של אותם קופטים בלוב. ולכן אין ברירה, אנחנו חייבים פה לסמל ולסמן שאנחנו משנים את הכיוון. אין יותר עסקאות, ולהפך, אני אומר לכם, אם תלוי, לא תלוי בזה בטוח, החוק הראשון שאנחנו נגיש לכנסת הבאה כישראל ביתנו זה חוק עונש מוות למחבלים. אין, פשוט אסור לתת להם תקווה. אני מכיר כל הוויכוחים שליוו את המציאות שלנו סביב עונש מוות למחבלים. אין דבר כזה. כרגע אנחנו נמצאים בסיטואציה אחרת לגמרי. אם יש עונש מוות בארצות הברית, ואם מלך עבדאללה פועל כפי שהוא פועל, אין לנו ברירה. אחרת אנחנו מזמינים עוד טרור ועוד טרור. הדבר הנוסף, אסור לנו לשקר לעצמנו. אסור לנו להשלות את עצמנו. ואני זוכר את המבצע צוק איתן, ואני זוכר את כל המסיבת עיתונאים ששם מתכנסים גדולי אומה ומסבירים שחמאס על הברכיים וחמאס מתחנן על נפשו. היום לא צריך להיות לא שר החוץ ולא שר הביטחון, ולא צריך אפילו להיות שליח מיוחד למזרח התיכון, ולא צריך כל הניסיון של מרטין אינדיק. כל אחד יגיד לכם שהסיבוב הבא זה רק שאלה של זמן. אין יותר שאלה האם יהיה עוד עימות, האם אנחנו לקראת מבצע הבא מול החמאס ברצועת עזה. כרגע השאלה רק מתי. וזה שאנחנו כל שנתיים הולכים לא רק לבחירות, אלא לסיבוב עם חמאס או עם חיזבאללה, זה דבר שמונע מאיתנו להיות מדינה נורמלית. לפתח את הכלכלה, לפתח את התוכניות ארוכי טווח. מדינה נורמלית כמו מדינת ישראל לא יכולה כל שנתיים להוריד 4 מיליון איש למקלטים ולהשבית את שגרת חיים, להיכנס למצור, לסוגרים לנו שדה תעופה בן גוריון, ואנחנו 50 יום במקום להכריע תוך 10 ימים, וזה לא צריך לקחת יותר מ10 ימים, 50 יום מושכים ומושכים ומושכים, ובסוף נשארים בלי כלום. היום כשמדברים שחמאס על הברכיים, ראינו רק לפני חודש מצד של החמאס במרכז רצועת עזה עם נשק חדיש, כבר עם המזלטים, ראים שחמאס מפתח יכולות סייבר, ראינו אותו סרט מסווג של צה"ל שהם מורידים ליוטיוב. כל שבוע, כולל שבוע שעבר, ראינו ירי של 10 טילים לכיוון הים. כלומר, הם מפתחים, כל הזמן מפתחים את הטילים, עושים אותם יותר מדויקים, יותר ארוכי טווח ויותר קטלניים. ולכן כרגע צריך לחשוב איך אנחנו מונעים סיבוב חמישי. סיבוב רביעי, כבר אמרתי, הוא בלתי נמנע. אבל הוא חייב להסתיים ככה שלא יהיה יותר סיבוב חמישי. כי כמו שזה באווירה של היום, ושמעתי כבר אתמול כל מיני פרשנויות, ברור שיהיה גם סיבוב רביעי ויותר גרוע גם סיבוב חמישי. וכל הניסיון חייב להיות מצדנו למנוע את הסיבוב חמישי. גם מבחינת היחס שלנו לחיזבאללה, זה חייב להיות ברור לכולם. שאנחנו לא הולכים לעוד מבצע, אלא כל מבצע זה מסתיים בהכרעה. כי מבצע צבאי ללא הכרעה, עדיף לא להתחיל, עדיף לא להיכנס לשם. אנחנו שוחקים את עצמנו, אנחנו שוחקים יכולת הרתעה שלנו, אנחנו שוחקים את היכולת עמידה שלנו. ולכן כל מבצע שאנחנו ניכנס, זאת חייבת להיות הדירקטיבה. זה חייב להסתיים בהכרעה. ללא הכרעה, אני חושב שאנחנו פשוט, כשאני מדבר על האתגר הגדול, על האתגר של הטרור, אנחנו פשוט מפספסים בגדול.
אני מצטער שלא היה לי משהו יותר שמח על הבוקר, התל אביבי הנחמד הזה, אבל בכל זאת תודה רבה וכל טוב.